מה זה הכיסא הכבוד? שאומר לנו אותו, כיסא הכבוד, הקדוש ברוך הוא שם כיסא, שמשה רבנו על השמיים, בשעה ותחזות ותחזיק בכיסאי, ותענה להם, כשרוצה להיות בתורה. מה זה הכיסא? יש. שאלה מי ששומע, כאילו, אומר, שהקדוש ברוך הוא יכול לשם כיסא, אני חושב. כן. זה לשון משל, למרות שהנביאים אומרים, ראיתי את הקדוש, ראיתי את הקדוש ברוך הוא יושב על כיסא רם וניסה, אז יכול להיות שהם ראו, אבל בכל אופן זה לשון של חוכמה ומשל. הכוונה היא, יש, אני אגיד משל, ומתוך המשל נבין את הנמשל. יש מלך מאוד מאוד גדול, הוא מנהיג גדול, הוא חכם גדול, ו... גם יודע איך להנהיג את עמו. עכשיו, יש את המלך בבית, עם משפחתו, עם היועצים, יש לו ארמון גדול. אז יש את המלך, בוא נסתכל כך על המצבים של המלך. יש את המלך עם בני המשפחה. יש את המלך בבית, עם היועצים. מן הסתם, עם בני המשפחה, הוא מרגיש יותר קרבה, הוא יותר משוחרר, יותר חופשי, מאשר עם ה... עם השרים שלו. בכל אופן, זה כבר יותר רשמי. יש מצב שהמלך יוצא אל העם. איך מלך יוצא לעם? לבוש בבגדי מלכות מיוחדים. זה, אם זה היה פעם, אז היא כרכרה מיוחדת, הצבא מלווה אותו. האנשים, איך יכולים לראות את המלך, האנשים? עומדים ברחובות, כמו שהיה פעם, נכון? עומדים ברחובות, רואים את המלך יושב על הכרכרה המלכותית, הוא עובר, הוא עושה להם ככה בשלום ביד, הם לא יכולים לדבר איתו, יש פה מיליונים של אנשים, לא יכולים לדבר איתו, נכון? אז עכשיו בוא נשים לב למצבי המלך. בוא נשים לב למצבי. יש את המלך עם המשפחה, יש את המלך עם השרים, יש את המלך עם העם, אצל העם. באמת יש את המלך עוד יותר אינטימי, שהוא נמצא עם אשתו לבד. אז זה שיחות אחרות. עכשיו, אישה לא רוצה מלך. בסדר. עוד כמה שעות תהיה מלך. עכשיו אני רוצה, בוא תספר לי איזה בדיחה, תשמח אותי, לא יודע, תעשה לי איזה הצגה. אישה רוצה את הפשטות. צודקת. אז אנחנו רואים שיש דרגות בהתגלות המלך. לאשתו ולילדים שלו, הוא הכי מתגלה, הכי קרוב. לשרים, לא כמו לבני המשפחה, אבל גם קרוב. לעם כבר התגלות אחרת לגמרי. הדרגות האלה, עד כאן זה המשל. הנמשל, כך גם אצל הקדוש ברוך הוא. יש את המלך, ויביאני המלך לחדר משכבו, הביא אותי לפנימיות שבפנימיות. יש את המלך בחדרי החדרים. זה נקרא ממש המלך, האדם. כן? אבל בנמשל, זה דרגות של גילוי האלוקות. הקשר והקרבה לקדוש ברוך הוא. יש את המלך יושב עם השרים. מה זה עם השרים? עם השרים זה צדיקים שלומדים תורה, שהקדוש ברוך הוא מתייעץ איתם כביכול. יש כזה דבר שמתייעץ איתם. מכירים את הקדוש ברוך הוא בקרבה. יש את כלל עם, עם ישראל, שכל אחד יש לו איזה קשר וחיבור מסוים עם הקדוש ברוך הוא. הלבושים, הגילויים האלה, שלבני משפחתו, אז הוא בלבוש מסוים ובהתנהגות מסוימת, נכון? כנגד זה, זה למשה רבנו, רבי שמעון, זה הצדיקים הכי קרובים, שהם נקראים בניו, הם במדרגת בניו. אחר כך יש לבוש לשרים, איך הוא מתגלה לצדיקים האחרים, לא כל כך קרובים כמו משה רבנו. אחר כך יש איך הוא מתגלה לכלל העם ישראל. הלבוש, זה נקרא הדרך שהקדוש ברוך הוא מתגלה. זה נקרא כיסא הכבוד. כן, כיסא הכבוד זה נקרא כביכול הלבושים של הקדוש ברוך הוא. זה הדרכים שהקדוש ברוך הוא מתגלה לעולם. אז כאילו, הם ראו אותו כאילו בדרכים, לא אותו כאילו, לא כיסא, זה כל הנבואה והקבלה זה משל. למה? כי אנחנו לא יכולים להבין את הנמשל, הקדוש ברוך הוא זה רוחניות. יש שם מציאות אמיתית. יש שם אורות, לבושים, תהליכים, תיקונים, רק אנחנו, אין לנו מושג בהם. לא יכולים להבין, לא ישיגוני משיגי הגוף. כשהנשמה בתוך גוף, היא לא יכולה להשיג את הדברים הרוחניים האלה, לכן אנחנו משתמשים בלשונות משל. וזה לא לשונות חסרי תוכן. יש מושג רוחני שנקרא כיסא הכבוד, אבל עדיין שזה לא הכיסא הגשמי.
זה משהו רוחני. לכן אמרנו, זה הלבושים שהקדוש ברוך הוא מתגלה לכל אחד ואחד במקומו, לפי מדרגתו. אתם מזכירים את דברי פרי הארץ להסביר את ההבדל בין הצדיק האמיתי וצדיק האמת. בעיקר שמחשבות של עבירות עוברות בראש הצדיק האמת, ואז הוא יכול להבין ולעזור לכל אחד מאנשי ישראל. יש להבין, זה הדבר, כי כתוב בתניא שצדיק, לעומת בינוני, אינו עובר עבירה אפילו במחשבה. ועוד מוזכר בכמה מקומות שמחשבות של עבירה חשובות, חמורות יותר אפילו של מעשה. אז איך אפשר לומר זאת על רבי שמעון בר יוחאי ומשה רבנו עליהם השלום? כן, שאלה הזאת, כן. השאלה הזאת זה באמת להבין קצת דברים בדקות, לחדד קצת דברים. השאלה כך, פרי הארץ אומר, זה לא קושייה עלינו, זה קושייה להבין את פרי הארץ. עכשיו, דרך אגב, פרי הארץ ובעל התניא היו שניהם תלמידים של המאגיד והכירו אחד את השני. אז למעשה, קודם כל, השאלה הראשונה זה להקשות מפרי הארץ על התניא, על שני חברים, למרות שהיה ביניהם תקופה מסוימת מחלוקת, אבל בסך הכל הם היו הרבה בקשר. בפרי הארץ כתוב שצדיק האמת עוברים במחשבתו כל המחשבות הלא טובות של הדור. מה שהזכרנו את זה. בעל התניא אומר, בעל התניא אומר, שמה זה צדיק שלם, צדיק אמיתי, שאין, לא עבר ב, ולא עבר בתוכו שום מחשבה של עבירה. אז לכאורה זה סתירה. פרי הארץ אומר שעבר במחשבתו של משה רבנו כל הקליפות של העולם. בעל התניא אומר, הצדיק האמיתי, אין לו שום מחשבה לא טובה. אז האם זה מחלוקת ביניהם או שאפשר ליישב את זה? אבל בוודאי שזה, תכף, בוודאי שזה לא מחלוקת. למה זה לא מחלוקת? כי מה שבעל התניא אומר, שצדיק האמיתי אין לו מחשבות של עבירות, פרי הארץ לא חולק על זה. כי מה שעובר במחשבתו של משה רבנו, זה לא נקרא מחשבות של עבירות. זה מחשבות שהקדוש ברוך הוא מעביר דרכו, והצדיק, אדרבה, הוא לא נגרר אחרי המחשבות האלה, אלא מיד הוא מתקן אותם. מיד הוא מעלה אותם אל הקדוש ברוך הוא. ומה שנקרא שמחשבות מקלקלות, זה כשאדם נגרר ונסחף אחרי המחשבות האלה. זה ההבדל. לכן הכלל הוא כזה, תמיד היו אומרים בחסידות, המחשבה הראשונה זה הקדוש ברוך הוא שלח את, לאדם. אם אדם לקח את המחשבה הזאת, ישר אמר לקדוש ברוך הוא, התחיל לצעוק לקדוש ברוך הוא, תציל אותי, תרחם עליי, וביטל את המחשבה, זה לא נקרא שיש לו מחשבות רעות. מה נקרא מחשבות רעות שתלויות באדם? המחשבה השנייה ואילך. לא המחשבה הראשונה. לכן מה שבעל התניא אומר לצדיק גמור, אין מחשבות רעות, הכוונה מהמחשבה השנייה ואילך, אין לו שום מחשבה רעה. אבל מחשבות, המחשבה הראשונה, שזה בעצם נשלח לצדיק מהשמיים כדי שילחם עם זה ויתמודד עם זה, בוודאי שגם בעל התניא מודה שיש את זה. וזה הכוונה של פרי הארץ. וזה מתכוון פרי הארץ. ומה שכתוב, שמחשבות, זה השאלה השנייה, שהמחשבות של עבירות יותר קשות מעבירות, זה הכל הולך רק על המשך המחשבות, לא על המחשבות הראשונות. המחשבות הראשונות זה כלל גדול מאוד. לא רק שהן לא נקראות מחשבות לא טובות אצל האדם, אלא אדרבה, זה מעלתו של הצדיק שעברו לו כל כך הרבה מחשבות ראשונות לא טובות, והוא תיקן אותן. ולכן, זה הדרך גם של הבעלי תשובה. שאפילו, ומה זה בעל תשובה? ובעל תשובה זה שכן נסחף אחרי המחשבות, וכן נפל. ונפל אפילו במעשים. עכשיו שהוא בא לחזור בתשובה, הוא יכול לבוא למדרגה של הצדיק שלא קלקל אף פעם. לכן, זה המשותף בין הצדיק האמת, שעברו לו מחשבות אבל הוא מיד תיקן אותם, ולבין הבעל תשובה, שבשניהם עברו מחשבות, אבל הצדיק לא נסחף אחריהם והבעל תשובה כן. ולגבי כביכול הסתירה בין בעל התניא לפרי הארץ, זה היישוב. בעל התניא לא חולק על פרי הארץ. גם בעל התניא יודע ומודה שהצדיק האמיתי יש לו ניסיונות, יש לו קשיים, יש לו התמודדויות. רק זה לא נקרא שהוא פגם בשום מחשבה. כי הוא לא נסחף אחרי המחשבות. מה זה אפשר שאלה? כן. בתורה סמך בר, שם בעין הפי שניים ברוכה אליי, באיזשהו שלב נפתחים שוגריים, רבנו, אני לא יודע אם זה רבי נתן או רבנו, אומר שמי שלא מבין את כל המהלך הזה, הוא לא יודע את הסוד של יתר יד, והוא דבר חידוש יתר יד, וגם הוא לא יודע להוציא מהכוח אל הפועל. אז מה זה כל העניין הזה? של יתר יד, שהוא דבר חידוש, וגם העניין של להוציא מהכוח אל הפועל. כן. אני אגיד לך, זה, אני זוכר, אני הרבה זמן לא למדתי את זה,
אני זוכר שזה באמת נושא מאוד מאוד עמוק, הנקודה הזאת. כמדומני שאפילו רבי נתן אומר שזה אחד הנקודות העמוקות של רבנו. הסוגרן זה של רבי נתן או שזה לשון רבנו הסוגרן? בוא תראה לי בפנים, בגלל שאני לא, הרבה זמן לא ראיתי את זה, אז אני לא רוצה להגיד זה בעל פה. זה, אני כמעט ודאי שזה לשון רבנו. זו תוספת שרבנו אמר את הדבר הזה. כי לכאורה עכשיו רבנו קישר את זה עם הקצה השני של העולם, נכון? יש לזה שייכות לכל התורה, כאילו זה רק איזה פצצה וממשיך הלאה, וזה כל כך כן, מעניין. כן, כן, זה באמת הנקוד. מה השייכות ובכלל כן. מה זה? אני אגל לך, אז אני, יש איזה כיוון כללי, אבל אני רוצה ככה, זה באמת נושא עמוק מאוד, העניין של להוציא מן הכוח אל הפועל. יש דברים, גם אפשר לראות את זה בעולם, אני רק אומר על זה משהו בתור כותרת, לא, זה בלי נדר, בהזדמנות שיהיה שוב הדעת, אז אני קצת יענה בזה ונדבר על זה. יש, רואים אצל האדם, יש שתי בחינות, יש דברים שאדם כבר יודע, למד, הבין, הוא כבר רוצה אותם, אבל הוא לא יכול להוציא את זה מן הכוח לפועל. הוא עדיין לא יכול לקיים את הדברים האלה הלכה למעשה. וזה מה שרבנו פה מציין, להוציא דברים מן הכוח לפועל. זאת אומרת, יש פה שני דברים. יש מה שאדם לומד ומתקדם ומשיג, ועדיין הוא לא מצליח להתנהג, לא משנה, בשלמות או בחצי שלמות, לפי מה שהוא רוצה. זאת אומרת, הרצונות, המחשבות והדעת שלו, עדיין הוא לא יכול להוציא אותם, לקיים אותם הלכה למעשה. זה נקרא להוציא מן הכוח אל הפועל. אז פה רבנו מקשר את זה לאיתר יד. רב, בקצרה, המושג של נשמות. זה קשור, ודאי. בצורה הפשוטה ביותר, הם יכולים להשיג השגות וקרבה לקדוש ברוך הוא בעולם הזה יותר. זה נקרא נשמה גבוהה. לא, כן, הכוונה שנוצרו מעולמות יותר גבוהים, זה הכוונה? כן. מצד את השאל? כן, בטח, ודאי. זה כתוב מפורש מאוד. זה מה שבשאר הגלגולים אומר, זה נשמה מהצילות, נשמה מהסיין, עושה את כל החילוקים האלה, פרטי פרטים. אז כל בן אדם כאילו זה מעולם אחר. כן, כן. זה, יש זוהר משפטים שמעריך בזה, זה כתוב הרבה מאוד בספרים, הדבר הזה. אבל איזשהו משחק מחור, הוא לא שיש נשמה ממש. לא, לכל אדם במקום שבו הוא נמצא, יש את הבחירה שלו לפי המקום שבו הוא נמצא. אומר, כתוב, רבן נוערי כבר כותב את זה, הזוהר, אומר, ואדם בכוח מעשיו יכול לקבל נשמה, אפילו למשל הוא קיבל, יש לו מצד עצמו נשמה מעולם היצירה, דוגמה, בכוח מעשיו יכול לקבל נשמה, להגיע עד נשמה של הצילות. בכוח הנשמה שלו? או שמעברים בו? הוא אומר, אם הוא ירצה וישתדל, יקבל עוד ועוד תוספות. אז הצדקים יש להם נשמה של הצילות? כן, זה פרשת משפטים, שם הוא מתחיל את זה. נחית לגביהו ההוא סבא, סבא דה סבין בא אליהם ואמר לו, מה אמרת? שנשמה של הצילות, הוא התחיל, כל השיחה שם, הסבא דה משפטים, הוא מתחיל על נשמה דה הצילות. שם הכל הזה מתחיל שם, הסבא דה משפטים. רבן לומר, זה אני. במפרשי הזוהר כותבים שזה נשמה שבאה מגן עדן לגלות סודות התורה לרבי שמעון. רבן לומר, זה אני. לגבי הסבא דה סבין עם שני זה כתוב שהוא הלך עם שני אגודות של הדסים ביד. זה קשור להדסה, רבה על זה שאין בזה לא טעם ולא ריח, שיש בזה טעם, שיש בזה ריח, אבל אין בזה טעם. זה קשור, כי סוד המשיחים נקראים סוד הריח. הזוהר אומר, מנוקבה דפרדשקה, נקב החותם, משיח רוח חיים למשיחה, למשיח. אז יש, זה ימין ושמאל, זה משיח בן יוסף, משיח בן דוד. אז אני לא זוכר בשיחה, זה היה כבר הרבה שנים. אבל מה שכן, הסדר הנכון זה להגיד, השם שפתיי תפתח ופי יגיד תהילתך. נכון, זה התחלה. לעצור רגע ולחשוב, לצייר מול העיניים שם השם,
ולחשוב את המחשבות, אני עומד עכשיו בעולם האצילות. אצילות כאבקי או שיש שירת ישירות? אני אמרתי שיש לי מה... גם שמה שמורד באותיות אחרות, נראה לי. מניקוי. הניקוי. או מילוי אולי? מילוי? לא זוכר, אתה שמעתי את... לא, אמרת על... אני לא זוכר מה אמרנו שמה, כי באמת מציירים שמה, על פי הקבלה, אחרי שאומרים שם שפתיי תפתח ופי יגיד תלתך, אז באמת מציירים את האות י', מכוונים באות י', וי' כ' ו' כ', זה נקרא במילוי יודין. מה זה נקרא במילוי יודין? אתה כותב את האותיות במילוי. י', זה י' ו' ד', ה'. היי, היי, אז היי, אתה יכול לכתוב את זה היי א', היי היי, היי י', נכון? זה נקרא למלות את האות י', יש לך שלוש אפשרויות. כשאתה רוצה לכתוב A במילוי, איך תכתוב את זה? א', איך? היי י' א'? לא, לא כותבים ככה. או שאתה כותב את זה היי A, היי, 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 או היי א', או היי י'. זה שלוש אפשרויות נכונות. אז בתפילת עמידה צריך לכוון ה' י'. כן, בתפילת עמידה. אחר כך אתה כותב ו'. י' כ' ו'. ו' י' ו'. ככה אתה ממלא את ה' ו'. ו' י' ו'. ואחר כך יש לך את ה' האחרונה. ה' י'. וו, יוד וו, אי יוד, כן. זה נקרא... כן, כן, כן. אתה יכול גם לראות, יש לפעמים מדבקות כאלה שמצוין כבר השם, אתה יכול לראות את זה מול... אם אתה מצייר במחשבה זה טוב. אז אם אתה יכול, זה טוב. יש בזה מעלה לצייר את השם הזה במחשבה. זה יש בזה מעלה. גם בצדר חובתם הוא לא מצייר. כן, כן. יש את הספירות האלה, שרשום כל פעם שהניקוד משתנה. אתה מסתכל על זה כאילו? להסתכל על הניקוד זה טוב. על הניקוד זה טוב? כן, זה טוב להסתכל על הניקוד. אם אתה רוצה כאילו, אז כל פעם לפתוח את הניקוד שלנו, אתה עזב ואתה לא חלוב. כן. אם זה לא מפריע לאדם להתרכז בתפילה, כן, יש בזה יתרון. יש בזה מעלה. זה מעלה להסתכל. כן, כן. זה הצורת השם. כשאדם יצייר במחשבה או שהוא מסתכל, זה ממשיך הערה רוחנית מאוד גבוהה. אני אגיד לך משהו, אתה תעשה את זה כמה פעמים, אחרי כמה זמן זה כבר... אתה זוכר את זה לבד, אבל אתה לא תמיד זוכר. כן, זה זמן, אבל זה מעלה, זה מעלה לראות את זה. יתר על כן, הרשש כותב שזה עיקר לראות דווקא את הניקוד. הוא מדבר דברים מאוד מופלגים על החשיבות של לראות את הניקוד. איך אפשר עם הזה ניקוד הזה? מה? מה זה ניקוד הזה? זה כל הספירות, אבל מה זה אומר? אני חושב שזה שם של השם, כל פעם ספירות אחרות, אבל טוב, זה לא מכיר את הרעיון. בצורה מאוד כללית, למשל, יום שבת זה לא כמו יום חול, נכון? האדם לפעמים נמצא באיזה מצב רוחני גבוה, לפעמים באיזה מצב גשמי. זאת אומרת, הוא מקבל שפע, אבל זה לא אותו דבר. זאת אומרת, אנחנו מקבלים שם הוויה מהווה את הבריאה, מחיה אותנו, נותן לנו. הניקוד בא לציין על הדרגות השונות שמהם מחיה אותנו שם הוויה. גם עוד תיאוריה משתנה. מה? כן, כן. זה הרבה, זה מאוד מפורט. יש בזה הרבה פירוט, בדבר הזה. זה באותיות, זה במילוי האותיות, זה בניקוד, הרבה בחינות של זה. הרב, שרבנו אומר, אני יכול לעשות אתכם כמוני ממש. מה הכוונה כמוני ממש? זה מחלוקת ידועה בברסלב. יש כאלה שאומרים, כפשוטו. להיות במדרגת רבי נחמן כפשוטו. יש כאלה אומרים, איך זה יכול להיות? אז הוא מתכוון להגיד, כמו שאני הגעתי לשלמות שלי, ככה אני יכול לעזור לכל אחד להגיע לשלמות שלו. זה סוגיה ידועה. שזה גם שלו. אז פעם מה? זה גם שלו.
סליחה? מה שזה, זה השלמות. אז אמרנו פעם שזה חצי ככה בזה. חצי בדיחותא, חצי רצינות. אמרנו שיכול להיות אלו ואלו דברי אלוקים חיים. מה שאדם בוחר, כך יתקיים בו. אמרתי, כדאי לבחור את הפירוש הראשון.